No se on jutellut en mestikä ha. Tämä kysymys on ikäraik bimirut. Minä en kenen tuzekin kenle zrakinen kati idishin drashot. אני אפילו הייתי מדלג על זה. כי זה רק... אנחנו יודלת א'. היינו מדלת א', אבל הייתי מדלג את הקטע הזה של הדרשות כאן. אני ממש רואה את כל אחד יקריקו בהדה של כל בחומר. היום כיפור שכתוב גורל וחוקה, ותניה עשו חטאת הגורל, עשו חטאת. למעלה, למה איפה זה? למה אתה בין השם עשו חטאת? למה זה, כן. אני הייתי בדלג את זה עכשיו. בגלל, מה אומר, איזה פסוקים דורשים? את הדרשות האלה עכשיו. זה רק דרשות, אז אני הייתי מתחיל בסוגיה חדשה. היום לצערי הרב פה הדרשות אנחנו לא מסוגלים לדרוש, רק מה שחזר ידעו לדרוש, אסור לנו לדרוש לבד הדרשות. אמנם בדברי אגדה אנחנו כן דורשים הדרשות. מה זה אסור לדרוש דרשות? כמו שפגמרא דורשת. מה זה נהר? שמסוליים של נקפת, כל מיני הלכות אתה דורש מהפסוק. אנחנו היום לא יכולים לדרוש של הלכה למעשה מהפסוקים, אנחנו צריכים מקורות אחרים. עם פסוק מחומש? מחומש, לקחת חומש ולדרוש. אבל אסור לפסוק לחם ישר מחומש. גם, זה מה שאני אומר, שאנחנו לא יכולים לדרוש דרשות. רק חזר שיהיה להם קבלה בדיוק איך לדרוש. הרמב"ם אומר שכל הדרשות בכלל היו ככה. לפי הרמב"ם. מה לפי הרמב"ם? הדרשות היה למעשה קבלה ממשה מסיני בעל פה, רק הדרשה היא באה להראות איך זה רמוז בתורה. מה אסמכתא כמובן שזה הכול? כמו אסמכתא, ממש כמו עיקר הדרשה, אסמכתא אומר זה רק שיש מקומות שזה רק נשאר דרבנן, אבל הרי יש לנו פסוקים שזה דאורייתא, אז הוא אומר על אלה שהם דאורייתא היה לנו מסורת מקודם. אנחנו רק רוצים להראות את זה. אז לפי רמב"ם, משהו כותב מדברי סופרים זה דרבנן. אני לא אכנס לזה עכשיו, זה לא פשוט. השאלה תמיד... אבל לכל זה יש אסמכתא, אבל אני זוכר נכון ככה לא אמרתי. לא, אני לא אכנס לזה עכשיו, אני רק אמרתי למה אנחנו... היום אנחנו לא דורשים דרשות לבד, לכן הדרשה הזאת כאן היא לא משנה לנו כבר, אין לנו זכות לדרוש דרשות, אז רק מה שחזר דרשו, אז כבר תקרא את הדרשות, אין לי פה מה לתרום, אין לנו פה מה לעשות. עכשיו פה יש לנו כבר סוגיה חדשה, שאתה צריך להתעמק יותר. עבד עברי נקנה בכסף, ובשטר. ממי קונים אותו? עבד עברי קונים אותו מעצמו. אין, השאלה שבדין נמכר בתור השאלה, למי מוצאים אותו? אני אגיד למה? עכשיו, אני נמכר בגנבתו. הבדין שמוכרים אותו, למי מוצאים את השטר? מי כותב את השטר שם? העבד כותב את השטר לכאורה. הכסף, מי מוסר? למי נותנים את הכסף? לאדון של העבד. לא, מה זה? האדון נותן את הכסף לקנות את העבד. למי הוא משלם את הכסף? זה פשוט, זאת אומרת, מוכר עצמו נותנים את הכסף לעבד. העבד צריך לתת את השטר. העבד צריך לכאורה להודיע לסופר, לכתוב שטר, והוא נותן את זה לקונה. רגע, רגע, נכון, העבד, מישהו גנב. יש שני סוגי עבד, יש שני סוגי עבד. יש עבד שנקנה ועבד שגנב, זה מוכר אותו בדין, ויש עבד שמוכר את עצמו. מישהו עם סתם? אין לו כסף, הוא מוכר את עצמו להיות עבד לאדון, כי הוא צריך, אין לו כסף, הוא עני. אין לו מה לאכול, הוא רוצה לא למות, אז הוא מוכר את עצמו כעבד עברי. יש פרשה בתורה שאומרת עבד עברי שמוכר את עצמו. יש שני סוגים. גם במקרה הזה, בגלל זה הוא כותב שטר. כותב שטר, העבד צריך לכתוב את השטר שלו. השאלה שלי לא, במחרו בדין, אני צריך לבדוק, במחרו בדין מי כותב את השטר.
לכאורה בדין, לכאורה בדין אולי הם מוכרים את השטר, הם כותבים אולי את השטר לאדון, כותבים את זה לאדון את השטר. בסדר, שטר זה, גיטו ועידו באים אחד, אז הוא משלם כסף לעבד, אבל מה ששייך לעבד שייך לאדון שלו. זה עבד כנעני, זה לא קייטת, אנחנו מדברים על זה. אלא כנעני ככה. עבד עברי. עבד עברי לא שייך. לא שייך לאדון. יש עבודה שלו שייך. יש רכוש שלו, הוא שייך רק, העבודה שלו שייכת לאדון. לא הוא שייך לאדון, העבודה שלו שייכת לאדון. יש הבדל, עבד כנעני, גופו קנוי, והגוף שלו קנוי לאדון. עבד עברי, לכאורה, קנוי לו העבודה שלו, אבל הגמרא אומרת אחר כך שאלה שעבד עברי גם גופו קנוי. זה שגם גם יש בו במידת מה, גם הקניין של העבודה היא בתוך הגוף. השאלה אם קניין העבודה הוא דבר נבדל מהגוף. אנחנו רואים אחר כך שעבד, הוא גופו קנוי, הכוונה שיש לו קניין כאילו בתוך הגוף של העבד, שהוא יהיה העבד שלו. ואני חוזר, עבד כנעני, אז מה ששייך לעבד שייך לאדון, זהו. אין לו חשבון בבנק, אין לו כלום, כלום זה זה, הכל שייך לאדון, עבד כנעני. מה שהוא קונה, מה שקנה קודם זה לא, אני לא מדבר, אני מדבר כאילו מה שהוא קונה היום. בסדר, אני אומר, עבד עברי, רק עבודה שלו. רק עבודה, אבל גם גופו קנוי, לכן מותר לו גם עם שפחה כנענית להיות, אם הוא עובד דין. השאלה שלי כעת, מי כותב את השטר? ומי מקבל את כשמוכר? מה נפקא בדין כותב השטר? אם הבית דין כותב את השטר, מי צריך? מה חשוב לדעת? איך עושים את השטר? כשאתה אומר שעבד... כשמחרו בית דין, מחרו בית דין מהלשון, מחרו בית דין, משמע שבית דין כותבים את השטר. זה מעניין. בית דין יכולים לכתוב שטר מכר על דבר שלא שייך להם. מי כותב את השטר? אף פעם לא חושב. בית דין לא מרוויח מזה כלום. מה? בית דין לא מרוויח מזה כלום. לא משנה, אבל הוא אפוטרופוס על הצדק. הוא צריך לדאוג שהנגנב יקבל את שלו. השאלה כתוב מחרו בית דין, משמע שהבית דין הם מוכרים עוד אחורה הם צריכים לכתוב את השטר וגם אם אחורה מקבלים את הכסף בידיים, מי מקבלים? ככסף נותנים למישהו גנב? זה אחר כך, אבל מי המוכר? זה ברור שהנגנב לא מקבל את הכסף ישיר לידיים לכאורה. קודם מי מוכר? בית דין מוכר? כתוב מחרו בית דין, זה הלשון, צריך להבין? אז זאת אומרת, מי מקבל... אותו גנב, הוא בית דין, הוא באמצע דין, לא? גנב, הבית דין פסק שצריך למכור אותו, כן? עכשיו, הבית דין מוכרים אותו. מה הכוונה שבית דין מוכרים אותו? ממש כפשוטו, הם אומרים, אנחנו צריכים, הם קוראים לשטר, הם מקבלים את הכסף, מה לשון ככה משמע. זה אני לא חשבתי אף פעם על הפרט הזה, וזה מאוד... רגע, מקרה שני, הוא מוכר בעצמו... מוכר עצמו, ודאי שהוא צריך לתת את השטר, הוא צריך לקבל את הכסף, אין שום שאלה. הוא מוכר את עצמו, אז הוא כאילו שאתה, כאילו שהוא מוכר את הבית שלו, יש שטר וכסף, אז גם פה זה שטר וכסף. אז מה שאלה בבקשן? בית דין חייב להחזיר את הכסף למי שהוא גנב, ואותו בן אדם הוא גנב את הכסף. כן. אז בית דין כאילו באמצע עסק. נכון, כן, הם כאילו... נגנב לא יכול לכתוב את השטר, נכון? לא, אבל העבד תמיד כותב. לא הקונה כותב את השטר, אתה... אבל פה אין רצון לעבד בכלל, זה... השאלה אם העבד צריך לכתוב את השטר, שבית דין מחייבים אותו לכתוב את השטר, או שבית דין יכולים ישר את השטר לקונה. לי אין לא מעניין אותנו. לא חשבתי על זה בעולם, אז זה פלט, למה לא חשבתי על זה? מי כותב את השטר? או מי מקבל את הכסף לידיים? מי שרוצה למכור, עבד לא רוצה למכור בכלל, הוא... לא, פה מדברים על הבית דין שמוכר אותו בכוח, הוא לא שואלים אותו. כן, אז בית דין כותב שטר, מה השאלה? מה השאלה? השאלה, אם הבית דין יכול לכתוב שטר, על דבר שלא שלו. עם הכסף שמגיע, לאיזה יד זה צריך להגיע? זה לא, לכאורה, זה לא מגיע ליד של הנגנב, קודם כל זה מגיע לבית דין, ובית דין נותנים את זה לנגנב, לכאורה. ככה אני חושב, אבל זה לא, אין לי רגע, כרגע אין לי סדר, יש כאן גמרי קידושין שם, בפינה, תיזהר רק שלמטה, שם אחרי זה, בדיוק אחרי זה.
אחרי זה. אחרי זה. תזר, לא, תזיז את זה. אתה גדול, אחרי הגדול יש לי קידושים. אז אני לא, זה רואה שאני לא יודע מי כותב את השטר. כתוב פה כסף השטר. ואדם שעצמו אני מבין, הוא כותב את השטר. כמו שאדם שמחר לך שדה, הוא כותב את השטר על השדה, אז גם פה הוא כותב את השטר, אני מחרתי את עצמי. את הכסף הוא מקבל, אם קונים קניין בכסף. אבל השאלה בקניין שבדין מוכרים את העבד, איך הפרוצדורה של המכירה, מי מקבל כסף אם קונים בכסף, או מי כותב את השטר אם קונים את זה בשטר. לא יודע להגיד על זה, טוב. אני הייתי אומר, מהלשון של הגמרא כתוב שזה מחרו בית דין, שיש עניין של מכירת בית דין, אז הם צריכים, אם זה מכירת בית דין, הם צריכים לתת את השטר. וגם הם מקבלים את הכסף, אחר כך הם נותנים את זה לנגנב. עבד עברי נקנה בכסף ובשטר וקונה עצמו בשנים וביובל. ובגירעון כסף. שלושה אפשרויות יש לבן אדם שהוא עבד לצאת לחירות. או... זה... חסר פה דבר אחד. חסר פה דבר גדול. לא יודע למה הוא לא כותב... רגע, שטר חירות יש גם. קונה עצמו בשטר חירות. שנים, יובל, לא יודע למה... רגע, יש לו כמה עם שטר חירות גם כן. מה זה גרעון הכסף? הוא מגזיר כסף? הוא לוקח, עושים חשבון. עבד עובד שש שנים. כן. אז הוא עבד שלוש שנים, אז הוא נתן, הוא קנה את עצמו, מכרו אותו, זאת אומרת, או שהוא מכר את עצמו ב-1,000 שקל. עבדו שלוש שנים, אז מורידים 500 ואת היתר הוא יכול לשלם לו בכסף ולצאת. אם הוא קיבל ירושה עכשיו, עכשיו הוא לא רוצה לעבוד, יש לו ירושה, יכול לשלם בחזרה את הכסף שקיבל בשביל העבדות שלו. שש שנים זה מקסימום, יש מינימום גם? או אין מינימום? עבדות זה שש שנים, עבד זה שש שנים או יובל, אם הוא נרצה, אם הוא מחליט להישאר עבד. מינימום, יש מינימום, מקסימום זה שש, מינימום, אין? הוא יכול לצאת מחר, יכול לשלם כסף ולצאת? מינימום. נכון, כן, יכול להיות, אם הוא קיבל ירושה למוחרת, הוא יכול לבוא להגיד לו, קיבלתי ירושה, אני עכשיו כבר עצמאי, קח את הכסף, תן לי ללכת הביתה.
עבד עברי אמור תורה, כן, עבד מכר. איך זה? עכשיו כל הזמן שבדין מוכרים אותו משמע שהם כותבים את השטר, אני אין לי ברירה אחרת להגיד את זה. רק ככה. טוב. מי שלא קונה, מי שלא מוכרים אותו, אישה לא מוכרים וגר לא מוכרים. שהדברים אחרים. כל מיני שאלות. שאלות. אבל השאלה ששאלתי, אני אסתכל, לא מסתכל בהקדמה, אולי אני טועה. אני אסתכל בשבע, אם אולי מדבר על זה כאן. של המלך כתב בנמצא השם של הגלל, אלא במיטת שטר שחרור, ופה מדבר על שטר שחרור. נראה שכן. תודה שאתה יותר... כשמדברים על זה, אבל עדיין לא מסביר את השאלה שלי. מערית רוצה לומר, כתוב בקמן שיוצא בשטר, אז רוצה להגיד ששטר על ידי כשטר. אבל לאדון אין רשות להגיד, אני לא מסכים. לא, אין לא יכול. הוא מוכרח. זה התורה נתנה לו את הזכות של גירעון. גירעון כזה... נראה שנצטרך את זה... עבד עברי נקנה בשטר בכסף. אני אקדם חליפין. חליפין לא קוראים לזה, הכל מדבר, כן, למה? אבל קולה את עצמו, על השטר, למה לא כתוב, אני עדיין לא יודע. נמשיך את הגמרא, אבל אולי נהיה יותר חכמים בהם כשניכנס בסוגיה. אני בינתיים לא מספיק חכם להבין למה לא כתוב פה שטר. איפה? קונה עצמו בשטר. יש, הגמרא אומרת שיוצא בשטר, גם הוא יוצא בשטר בכסף, בשטר. אם כתב לו שטר שחרור, הוא לא נתן לו כסף, הוא החליט לשחרר אותו, לא רצה אותו. שחרר אותו. נתן לו שטר שחרור. נו, זה פשיט, אולי בגלל זה, לא כתוב שמי שאדון מחליט, בסדר? פה אומרים על מה שעבד רוצה. מה? מה שעבד רוצה פה, מה שאדון זה פשוט שהוא יכול לשחרר אותו. אז מה חסר בלשון? מה חסר? עבד זה פה, אין... כתוב וקונה את עצמו, כתוב וקונה את עצמו בשנים ביובל בגרון כסף. גם אם הוא נתן לשטר שחרור, קנה את עצמו.
מי? האדון לא בתמונה בכלל. לא, פה האדון לא, פה האדון חייב, פה זה כמובן האדון בעל כוחו. אבל בשטר זה ברצונו. אתה רוצה לטעון שכאן מדברים רק על קונה את עצמו ועל כוחו של האדון, אבל מה אכפת לי להגיד את זה? כי קונה את עצמו במיטת האדון לכמל. זה נכון ששם בלי אדון, אין אדון אז הוא קורא. לא, את הנושא הזה אני עוד נצטרך לברר את זה. יורשים אותו אדון לא מקבלים עבד באופן אחר. לא, עבד עברי לא, עבד כנעני כן. עבד עברי לא. עבד עברי לא, שנרצה לא. טוב, עבד עברי נקנה בכסף, איך אני יודע? אמר קרב, מכסף מקנתו. כתוב שקנו אותו בכסף, אפשר לעשות גירעון כסף, ממה? מכסף מקנתו, זאת אומרת בכסף שקנו אותו עושים גירעון, מלמד שנקנה בכסף. אשכחן עבד עברי נמכר לעובד כוכבים, שם התורה מדברת על יהודי שנמכר לגוי, אוי וכל קנייה בכסף, הגוי קונה תמיד בכסף. נמכר לישראל מן אהלן, זאת אומרת, פה כתוב לכאורה שישראל לא קונה בכסף, זה לא כמו רבי יוחנן, זה קצת כבר בעיה. אלא בישראל יש משיכה, אבל השאלה קשה קצת. זה מה שתוסף קשה כאן בסוגיה שלנו. הלשון קשה, משמע שכל הקניין שלו זה כסף. זאת אומרת, זה ריש לקיש. ריש לקיש אומר שגוי קונה בכסף, ויהודי במשיכה. זה נגד רבי יוחנן. הלכה כרבי יוחנן. רבי יוחנן אומר שמדאורייתא כסף קונה. לכן מה אני רבין אותם, הוא אומר, כל קניינו של עבד כוכבים בעבד עברי, לא כל רק פה. אבל פה קונים בכסף, ולא במשהו אחר. אין שטר, זאת אומרת, גוי לא יכול לקנות עבד עברי אלא בכסף, לא בשטר. לא יודע מה ההבדל, בהיגיון אני לא יודע להסביר את זה, אבל ככה הלכה. זה מסביר תוספות כדי ליישב את השאלה. וכי הגמרא הולכת לפי רבי שלקיש שזה לא להלכה כמותו. הכוונה כל קניינו בעבד עברי בכסף, הוא לא יכול לקנות בשטר. כן, אוי וקניינו בכסף. עכשיו נמכר לישראל מנהלה. המקרא והעבדה ללמד שמגרה את פדיוניו ויוצאת. אם אדם מכר את הבת שלו, עבדה, שהבעל הבית מוכרח, אם אדם מכר את הבת שלו, הקטנה, אדם יכול למכור את הבת שלו הקטנה לשפחה, לאמה עברייה, אבל אם פתאום יש לו כסף, הוא יכול לקנות אותה בחזרה. ועבדה מלמד שמגרה את פדיונה ויוצאת, שגם הבעל הבית, האדון שקנה אותה. ואיך הוא קנה אותה? קנה אדון בכסף. אשכחן אמה עברייה, או אין מכאן שבכסף, אפשר לקנות אותה בכסף, מכאן, לכן נקנית גם בכסף. עבד עברי, מאיפה אני יודע שהקניין שלו זה כסף? אמר קרא, כי מאחר לך אחיך עברי או עברייה. ועבדך שש שנים, הקיש עברי לבריאה. זאת אומרת, כמו שאתה רואה, מתוך הפסוקים יוצא לך שאישה נקנית בכסף, אישה אמה עברייה נקנית בכסף, אז אתה מבין שגם את העבד אפשר לקנות בכסף. אשכחן מכרו בדין, שזה בכסף. אוי ונמכר בעל כוחו, מוכר עצמו, שהוא מוכר את עצמו, מי אומר שכשהוא מקבל כסף לידיים זה מספיק? ומעלה. יעליף שכיר שכיר, יש דרשה, ושם אנחנו מרגישים אחד לשני. עבד שנמכר על ידי בית דין, או עבד שמכר את עצמו, אנחנו לומדים שזה כל הדינים שווים. אנחנו בהמשך הגמרא נראה שיש כאן מחלוקת גדולה מאוד. אם כל הדינים של עבד עברי שווים בין מוכר את עצמו למכרו בית דין, או שיש הבדלים גדולים. וזה עכשיו מיד הגמרא אומרת. הניחא, זאת אומרת,
למד אמר די אליף שכיר שכיר, שאומר שיש גזרה שווה שדיני עבד עברי נמכר לשווים לדיני עבד עברי נמכר לדי עצמו. מה שנמכר לדי בית דין שווים לדי אליף שכיר שכיר, אלא למד לא יהיה אליף שכיר שכיר, מה יקדם מימר? אמר קרא וכי תשיג, בגלל שיש בב, מסיף עניין אותו, שם ראים אצל מחר עצמו לגוי, שיכול לבדות את עצמו, ואז אנחנו משווים את שני הדברים, יש בב חיבור, לומדים חיבור. מסיף עניין שם, אני לא יודע מתוך טוב. עכשיו הגמרא רוצה להגיד לנו, מה אין טענה? הגמרא רוצה להגיד שיש שני דעות בהלכה, שתי דעות קיצוניות, לא דעות קיצוניות, אלא השלכות מעשיות רבות מאוד יש. אם אני לומד שכיר שכיר, זאת אומרת צריך להשוות את הדינים שנמכר עצמו לנמכר על פי דין, על ידי בית דין, או ששני הלכות שונות, לגמרי שונות. וכאן הגמרא נותנת רשימה ארוכה של דברים שמחלוקת בהם, החלוקת הדברים האלה. מנתנה, רגע, אז זאת אומרת, אנחנו כאן הבאנו ראייה, בינתיים למדנו דבר אחד, שעבד עברי נקנה בכסף. מאיפה אני יודע את זה? אני רואה את זה ככה, א', אני רואה את זה אצל אימץ שמכר את עצמו לגוי, וגם אני רואה את זה מהתורה אני רואה את זה שכתוב את הבת שהוא מכר אותה, עבדה. שני המקומות האלה אני רואה שיש כאן כסף. ואז אני משווה עבד עברי רגיל גם כן לשני המקרים האלה. יש לנו שני מקרים שמשם אני יכול לדעת מהתורה את הדין הזה, ואני משווה את זה עכשיו את העבד עברי שהקניין שלו כמו אלה השניים שכבר למדנו כאן. אף עוד בשביל כל אחד יש סיבות אחרות, אבל אני רואה כאן ששניהם מתאימים לבאותו עניין, אז גם אני אומר שהדבר השלישי יוצא ככה, אם בגלל שיש לי שכיר שכיר גזרה שווה, אם בגלל בב שמחבר. זה מה שעד כאן למדנו, את הסוגיה. פשוט רוצים, עכשיו אנחנו לומדים את הנושא הזה של המחלוקת. יש מי שאומר שכל דיני עבד עברי שמוכר את עצמו, זה שווה בדיוק לדינים שמוכר בדינתו. אין הבדל, רק זה הכסף מגיע לבית דין, ופה הכסף מגיע לו, זה כל ההבדלים. השטר הוא כותב, ופה כפי שאמרנו, שהבית דין יכתוב את השטר. זה הכל מה ששינינו בין עבד עברי שנמכר בעצמו, או שנמכר על ידי בית דין. עכשיו הגמרא מביאה את כל הרשימה של הדברים ששונים הדברים לפי המחלוקת הזאת. מה כאילו שבן, מה? שאתה בן יכתוב ושמה יסדור. לא הבנתי מה אתה שואל. מי כותב שטר? עבד. אמרנו, כשאדם בוחר עצמו ודאי שהוא כותב את השטר, אבל עם בית דין התלבטנו, הגענו למסקנה, כך החלטנו כרגע שהבית דין כותב את השטר. כי מי שמוכר, וזה קצת משונה, איך אדם יכול לכתוב שטר על דבר שלא שייך לו. גם משונים אם הבית דין מקבל את הכסף, איך אדם יכול למכור דבר לא שלו. אבל פה התורה נתנה סמכות לבית דין למכור, אז אחרי שאותו סמכות שהתורה נתנה לו למכור, היא גם נתנה לו את אותו סמכות לכתוב את השטר. ככה אני רוצה לומר, זה כבר אמרנו במשנה. שאלנו שם שתי שאלות, שאלה אחת שעדיין אין לנו פתרון, למה לא כתוב קונה את עצמו בשטר. זה אנחנו צריכים לראות בהמשך. אני רואה שמשהו יש בתוך הדיונים של המפרשים את העניין הזה. בגלל שהעבד גופו קנוי, אז צריך להיות משהו שפודה אותו, או כסף פודה אותו, או שטר. אבל זה לא כתוב פה במשנה. אתה טענת שכל... שני עדים, מה זה משתצים וזה לכל אין כלום? כמו כל דין השטרות של קידושים, או השאלה כמו השטרה של גט, צריך שני עדים... שני עדים,
העדים מסירה אותו שטר... לא, שטר מכירה... חתמים על הגרס. כתב ידו גם מספיק. כתב ידו של האדון, לא פרד. והוא כותב לו גט שיפור. הם לא חותמים שם, רק רואים שהוא נתן את השטר לאדון. בפשטות... טוב, אני אסתכל רגע אחת. תקף, אולי אני יותר חכם, תקף, אני אסתכל פה. רק שנייה אחת. פה כתוב ככה, עבד כנעני נקנה בכסף, בשטר ובחזקה, קונה את עצמו בכסף ועל ידי אחרים הוא בשטר. חכם, בשטר. קונה את עצמו בשטר. זה כאן כתוב מפורש בשטר, וצלם זה לא כתוב. משמע, בגלל זה הייתי צריך להגיד שלכאורה אין דבר כזה שטר חירות. אצל עבד עברי, וזה מה שאני זוכר שזה לא נכון. יש שטר חירות. רגע, עבד כנעני, יש שטר חירות שם? ודאי, זה ממש כמו הלכות גט. לומדים שם ממש דינים של גט. אז שם יש לנו... אם האדם רוצה לשחרר, אם האדם רוצה לשחרר את העבד, העבד שלו, חייב לכתוב לו שטר שחרור. מה ממליצים? זה נכון? מה ממליצה לעשות? אסור לעשות את זה, אבל יש סיבות שלא צריך... מה זה אסור? לא ממליצים, מה זה אסור? לא, כתוב שאסור, כתוב שהתנחלתם אותם לבניכם, שלא, יש איזו שאלה רן מדבר על זה, לא, זה לא. הוא נהפוך להיות יהודי באופן אוטומטי, נכון? אלה תנאי. עכשיו כאן. אני טועה, אני מסתכל בדף תזיין, רגע, הוא בשטר, דף תזיין כאן, שטר מהעברייה, מי כותב? אדם כתבו. כאן, תסתכל בדף תזיין. דף תזיין. היי שטר אקדמי, הנה מדי כזה בשטר אדמי, אין לי כסף. אלא זה שחרור, שטר למה לי. כאן כתוב מפורש, מפורש שצריך שטר. תנא וקונה את עצמו בכסף שווה כסף בשטר, פה כן כתוב. כתוב קונה את עצמו בשטר. אבל אצלי לא כתוב במשנה שלנו. איפה זה? א' או ב' את זה? בדף תזיין עמוד א', כתוב מפורש בשטר. לכן לא הבנתי למה במשנה זה לא היה כתוב. כתוב מפורש. קונה את עצמו בכסף שווה כסף ובשטר. בגרון כסף, אמר לזה תנא, וקונה את עצמו בכסף שווה כסף ובשטר. שטר שחרור, יש שטר שחרור. לא הבנתי למה זה לא כתוב פה במשנתו. אז נגיד כמו שאתה אמרת. כרגע אין לי הסבר יותר טוב. אתה טענת שפה מדברים לא שאדון מקנה, לא אלא מה שאדון חייב, יוצא מרשות האדון בלי הסכמתו. שטר אי אפשר לכתוב בלי רשות האדון. הוא יוצא מעבדות? פה דיברנו מעבדות בלי שהאדון מוציא אותו. הוא משלם כסף סתם, אדון חייב לקבל את הכסף, אם הוא משלם כסף לאדון, לא, כן, אז אדון חייב לשחרר אותו. לא.
אבל לכאורה, שטר, למה לא? השטר זה רק אדון רוצה. הוא לא... אם אדון לא רוצה לכתוב שטר, אז הוא לא יוצא. אם אדון לא כותב שטר... אדון, רק אדון יכול לכתוב שטר, אחר לא יכול לכתוב שטר שרירות. רק אדון יכול לכתוב. בסדר, אבל ארץ עכשיו משלם כסף. ואתה לא רוצה לכתוב שטר, מה? לא צריך שטר. לא צריך שטר. אם נתן לו כסף, הוא לא צריך שטר. בפשטות, לא צריך שטר. לא, זה ודאי, הוא קונה את עצמו בכסף וקונה בלי שטר. כן, השמר אחד שהוא... בלי שטר. תראה את התוסות, אמר רבה זאת אומרת, תראה את התוסות, תזיין. תוסות, תזיין. אמר רבה. אני רואה שתוסף מתייחס לשאלה שלי. אמר רבה, זאת אומרת, בדירוג מקובלים, מדי לא חשיב במתנית נשטר, משמע, זה עבד עברי אין גופו קנוי, שהמשנה לא מזכירה את שטר. זה תוסף לא מדייק את השאלה שלנו, איפה השטר? אז תוסף רוצה להגיד, ותאימה, דרבה גם עבד עברי קנוי, איך יכול לחלק על המשנה? בדיוק כמו שאתה תירצת. אתה רואה את תוסף מתרץ את התירוץ שלך בדיוק. תוסף שואל את השאלה שלי ותוסף מתרץ את הזירו שלך. קיבלת טוב, לוי. ראית את התוסף? כן, כן. תוסף שואל למה לא כתוב שטר, כמו שאני שאלתי. אז הוא אומר כמו שהוא אומר, בגלל שפה מדברים על יציאות בעל כוחו של האדון, שטר אי אפשר רק האדון לכתוב. ממש, זה חיל... אני שאלתי את הקושייה ואתה אמרת את התירוץ מסוים. ראית? אתה תראות בסוף סוף התוספות. יופי, אז הכל יסתדר. לא, אני שמח שאנחנו למד נכון. כשאתה מוצא את זה אחר כך בראשונים, אז סימן שאתה למד נכון. עכשיו בואו ניכנס לסוגיה חדשה. אם נמצא את הטובים, אני לא זוכר את הטובים, לטובים יש פה איזה חידוש כל כך יפה. מקווה שנמצא את זה אחר כך כתוב. לטובים יש פה בסוגיה איזה חשבון פנטסטי ממש. ספר הטובים. כתב פה חשבון מאוד נפלט. רגע, כדאי ללמוד את הטובים. אני מקווה שנגיע אליו. אולי נגיע בכוחות עצמנו לקושיות והתירוצים שלו. בואו נראה את הגמרא קודם. אמרנו שיש שתי גישות. אחד דורש גזרה שווה, שכיר שכיר, ממילא כל הדינים של עבד כנעני, אלא, לא, של, סליחה, של מוכר עצמו בדין, שווה למוכר בדין. מכרו בדין. מכרו בדין ומוכר עצמו אותם הדינים יש להם. אחד אומר לא, שכיר שכיר לא דורשים, וזה ממש דינים שונים לגמרי. ההלכה לשונה לחלוטין. בוא נראה איך זה יוצא. מה הפסוקים בדיוק? שכיר איפה זה? אני לא זוכר את הפסוקים. יש לך, לך יש את הפסוקים. לך יש את הפסוקים. כי אם היה לך אחיך עבד זה... לא, זה לא זה. שכר או. זה הדברים. תדווה ויות חת. לא יקשה את בעיניך. כי משנה שכר שכיר עבדך. ושלחך אותו. כי משנה שכר שכיר עבד אותך, כן. מימך, כי משנה... שכר שכיר עבד אותך, כפליים מה ששכיר. שכר שכיר. שכיר זה 3 שנים ועבד אותך 6 שנים, כי הוא כפול משכיר רגיל. עבדת 6 שנים וברכך השם ולקיך וכל... כן, עכשיו איפה השכיר השני? שתעשה. השכיר השני אני שואל, איפה זה? מה השאלה, שפעמיים שכיר שכיר? לא, יש בשני מקומות שכיר. איפה השכיר השני? כן, ויקרא. ויקרא, כשכיר כתושב יהיה עמך עד שנת היובל יעבוד עמך. אז שם כתוב שכיר ופה כתוב שכיר, אז אנחנו אומרים... זה לא שווה. כמו שבשניהם כתוב שכיר, אנחנו אומרים שהדינים שווים לגמרי. זה נקרא שמי שיעדיף שכיר, שכיר. הוא משווה את שני העניינים ביחד. אז העניין רגע, זה עבד... אחד נאמר בעבד שמוכר את עצמו, אחד נאמר בבחרו בדין. אז השאלה אם אני משווה או לא משווה, זה המחלוקת כאן, מחלוקת גדולה בין התנאים.
מחלוקת בין התנאים פה. אז מה המחלוקת? זה הגזרה שווה, לא? השאלה אם דורשים את הגזרה שווה הזאת או לא דורשים את הגזרה שווה הזאת. פה זו הסוגיה שלנו. זה מה שכאן הגמרא מדברת. יש שתי דעות בהלכה. שתי תנאים שיכולים. אם זה גזרה שווה, זה מרבו על מרבו. יש מופנה, אז מה... תקרא את הגמרא, אז תבין למה לא. רב לזר, פה יש מחלוקת. עכשיו בוא נראה את הגמרא. מאנתן דלא יליב שכיר שכיר, הייתן ההוא. מי זה שלא לומד שכיר שכיר, אלא ממש זה שני הלכות שונות. זה התניא, זה דתניא. המוכר עצמו נמכר לשש. ויתר על שש. אם אדם נמכר, לשש ויתר על שש. רגע. יתר לשש גם אחרי זה הוא יכול למכור, אם הוא רוצה. לא, הכוונה יכול למכור את עצמו לעשר שנים. הוא לא חייב למכור את עצמו רק לשש, כיוון שהכל במכירה עצמית, אז כל הדין שהתורה אמרה שש שנים יבוא, זה כשהכרחת אותו. אבל אם הוא ירצה לו, הוא יכול לשווה את עצמו ליותר. הוא יכול כמה שנים, כמה שהוא רוצה. כמה שהביזנס משתלם לשניהם. אבל בדין רק לשש. בדין לשש, זה מה שאומר. תניא, המוכר עצמו נמכר לשש ויתר לשש. כי זה, התורה לא נכנסת כאן, זה עניין פרטי של שניהם, של הקונה והמוכר. התורה, וגם לכאורה פחות משש גם. לפי זה יוצא שגם פחות משש גם. אם יכול יותר משש, אז גם פחות משש. פחות משש הוא יכול למכור לעצמו? כך יוצא. אם הוא יכול למכור יותר משש, אז ודאי שגם פחות משש. לפי יותר, לא בטוח פחות, לפי יותר היה שש. זה אותו היגיון. באותו הרגע שאתה אומר שהמצווה של שש לא נאמרה עליו, אז לא יותר ולא פחות. מה? זה לא קשור אליו השש. אליו לא קשור השש, אז הוא יכול למכור את עצמו ליותר וגם לפחות. בסדר. המוכר עצמו אין הנרצה? המוכר עצמו אינו נרצה. למה? הוא רוצה אחר כך. אז הוא צריך קנייה חדשה. קנייה חדשה, מה... רוצה לעשות קנייה חדשה, כי נגמר השנים, הוא מכר את עצמו לעשר שנים, רוצה להישאר עבד, צריך קנייה חדשה. לא עולם, לא עד יובל. לא, אני לא יודע, נגמר. המכירה נגמרת. מה נרצה? עד יובל. לא, הוא מכר את עצמו לעשר שנים, עכשיו הוא רוצה להישאר אצל היבד עד היובל, זה לא עוזר. הוא לא יכול, ברצון של להישאר היבד לא קורה כלום. מה זה מכירה חדשה? זה עוד כסף? מה זה יוצא? מכירה חדשה, אתה יודע, כסף חדש. עוד כסף? כן, כסף חדש. קניין חדש. קניין חדש. כסף חדש. או בשטר, או ששטר חדש. מכרו בדין אינו נמכר אלא לשש. המוכר עצמו אינו נרצה, מכרו בדין כן נרצה. המוכר עצמו אין מעניקים לו, כשהוא יוצא לחירות לא צריכים לתת לו הנקה. מכרו בדין מעניקים לו. או מכרו בדין נרצה, אז זה בסדר. המוכר עצמו לא נרצה. אם זה בדין, אז לא שקניין. כל הדין של נרצה נאמר רק על מכרו בדין. אתה מביא את כל ההבדלים, כל הרשימת ההבדלים בין מוכר עצמו למוכר. אתה מביא רשימה שלמה של הבדלים בין מוכר עצמו לבין... מה פירוש מעניקים ולא קיים? יש מצווה, אחרי שהעבד משתחרר, לתת לו בסיס שיעמוד על הרגליים, כמו שיש פיצויים היום. מענק. מענק סיום עבודה, למה? זה נורא הגיוני, אדם שעבד כמה שנים, אתה יודע מה שקרה ברוסיה אחרי שהקומוניזם נפל, אנשים לא ידעו לעמוד על הרגליים בהתחלה, הם היו רגילים שהכל הממשלה עושה בשבילהם. ככה זה עבד, עבד כל הזמן, אין לו דאגות על עצמו בכלל, ופתאום הוא צריך להיות עצמאי. אז זה חיוב אדון. החיוב על האדון לתת לו הנקה. זה לא כזה רשות, כן, לא, זה חיוב. חיוב. כמה זה? זה סוגיה הלאה. אז בית דין נרצה, מוכר עצמו אין מעניקים אותו, בסדר. לא צריך להעניק לו. בית דין כן מעניקים.
מחר בדין חייבים להעניק לו. כל עצמו אין רבו, מוסר לו... שפחה, קטנית, כי הוא לא ממש קנוי, הוא לא יכול לתת לו שפחה קטנית שיוליד למען הילדים. מוכר עצמו, אין רבו, מוסר לו... לא יכול לראות בו למסור לו שפחה קטנית. לא יכול, או מה? לא יכול. רשות, חובה, לא יכול. אין לו, אין לו זכות ואין לו חובה. ברגע שאין את החיוב, אז אין את הרשות. נגיד, הוא מוכר עצמו, הוא רוצה עכשיו להתחתן עם שפחה. לא יכול, אסור לו. אסור לו, כאילו, מי מתיר את השפחה? החיוב שלו לאדון. אם אין לו חיוב לאדון, אז אין יותר שפחה. מי מתיר שלך חיוב? החיוב שלו לעבוד פול. כן. אז אני אומר שגם להפרות את השפחה של האדון הוא חייב. אבל זה הכל כשהוא חייב פול לעבודה. פה הוא לא חייב. כאילו אדון שומר על הטהרה שלו, לא תת לו שפחה? לא, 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 לא. מחירי המשפחה זה משהו פחות, בדרגה, זה פחות. יהודי בגלל המשפחה, זה מה זה? זה אסור ליהודי להתחתן עם שפחה. רק פה, כיוון שצריך לטובת האדון, שהאדון רוצה שהשפחה תלד ילדים, אז מותר לו לחייב את העבד שלו, לקחת את השפחה ואישיתו להתחתן. מה אם יהיה אותו שפחה? אם יעשה גירות, גיגיות? לא, לא, הפוך, היא נשארת שפחה. והילדים גם שנשארים שפחה. גויים? לא גויים, חצי גוי, חצי יהודי. כמו כל דין של עבד כנעני. הוא חייב במצוות קישיו, הוא חצי יהודי. ילדים חצי בן חולים, בן... לא חצי בן חולים. לא, חצי עבד מלא. חצי יהודים, חצי... כמו כל עבד. חצי עבד, חצי גוי, חצי יהודי. עבד הוא... עבד כנעני הוא חייב במצוות כמו אישה. זה חצי יהודי, חצי לא יהודי. יש לו הרבה דינים של יהודי, כמעט כל הדינים של יהודי, אבל יש לו גם דינים לא של יהודי. קדושים שלה לא תופסים, יהיה לו ייחוס, כל מיני פרטים יש, אבל... אם עבד לא רוצה, אדון יכול לעקוף אותו, להתחתן על ידי שלך? כן. חייב לשמוע מכל האדון. הם בן דין מחר לו, אם הוא מוכר לעצמו, אין. אין את זה. לא, לא, אדון לא יכול לעקוף אותו וגם לא יכול לתת לו בהתנדבות. כי כל ההיתר לשפחה זה רק כשהוא חייב לאדון, אם הוא לא חייב לאדון את זה, אז אין את ההיתר גם. אז חייב לאדון, עכשיו הוא עבד. העבד חייב לתת לאדון גם את, את ההזדמנות להוליד בנים מהשפחה. אבל אם הוא, לא, אם הוא לא חייב, אז אסור. מוכר עצמו שאין חיוב כזה, אז אין גם את ההיתר הזה. רגע, הוא מחר, זהו, הוא בידיים של אדון שלו. אז מי שמוכר, מי שמוכר עצמו, הוא לא לגמרי בידיים של האדון, זה פחות. הוא פחות, פחות עבד, לכן הוא לא יכול להיות נרצע, לכן לא יכול לקחת שפחה כנענית. הוא פחות עבד. מי מרוויח מאותו חתונה? האדון? מה? מי מרוויח מאותו חתונה שהוא מחתן עם השפחה? מי מרוויח? ילדים, הוא רוצה את הילדים. האדון? האדון רוצה ילדים. שיהיו חצי... כן, שימשיכו להיות עבדים שלו. במקום לקנות עבד, הוא רוצה לקשה שפחה תוליד לו, ויהיה לו ילדים, עבדים. בתקופה שהעבדים היו במקום המכונות, זה היה מאוד חשוב. ברומא, על כל בן חורים היה 30 עבדים. כי הם עשו את כל עבודות השדה, העבדים. אם אתה מכיר קצת את ההיסטוריה של אמריקה, עם הקוש... הם היו עושים את העבודה הקשה. אפילו היום, קצת, יש זכר לזה בדרום אפריקה, זה לא עבד ממש, אבל הם היו עובדים בתנאים דומים לעבד. עד שבא, כל מה שהיה אפרטהייד, זה היה גם כן כמעט כמו עבדים. לא היה לדין עבדות, אבל ניצלו אותם במידה מסוימת כמו עבד, במידה מסוימת, לא בגמרי כמו עבד. בסדר, בצד הפוך, מחלטות בבית דין, רבו מוסר לו שפחה, זה חיוב? או סתם רשות... רשות לאדון לחייב אותו, שפחה כנענית. ומי שמוכר עצמו אין רשות... לא, לא, בית דין, שורה אחרת. בית דין לא מחייב את השפחה, זה האדון יכול לחייב אותו את השפחה. אז הוא... עבד לא רוצה, אבל הוא... אז הוא חייב. הבית דין אומרים לו, אתה חייב. אם הוא לא עושה את זה, אז הוא, יש לו פה בעיה שהוא גוזל את האדון. אם האדון צריך את הילדים של השפחה,
ואין לו מי שיפריע אותה, אז הוא יכול, אז הוא אומר לו, אתה חייב, וזה אתה גנב אם אתה לא עושה את זה. אתה לא ממלא את התפקיד שלך. כמו שלא עובד. אם העבד לא רוצה לעבוד, מה עושים? זה לא כתוב לנו כעת, אם כך לא עושים. הוא יכול, אתה לא יכול לעקוף אותו להתחתן? כן. עם מה שכן, עם מה שכן. אתה מרקות, משהו כזה, לא יודע מה. כמו שמה, לא יודע מה לעשות. כי שעבד לא רוצה לעשות, אומר לו, לך תעשה שמונג'ה. לא רוצה שמונג'ה, אני רוצה משהו אחר. יכול להכריח אותו, איך אני לא יודע אחריו. יכול להיות גם במכות. אנחנו, אין לנו מושג, כי אנחנו לא רואים עבדים לנגד עינינו, אז אנחנו לא יודעים איך היו מכריחים אותם. שאלה פשוט, כל עבד שרוצה לשאול כל היום, איך אתה מכריח אותו לעבוד? אז פעם בטח היה עם דרך מכות. ככה אני משער שזה היה עיקר הכפייה. אבל זה אומר, זה וזה אינו נמכר לשש, זה וזה זה נרצה, וזה זה מניקים לו, וזה זה במוסר שבגננית. טוב, המחלוקת, אם יש לו דינים חדשים, שונים לגמרי ממחר ובדין, או שזה זהה לחלוטין. מה אלה, אם הוא רצה להגיד לכאורה שזה מחלוקת, אם דורשים את הגזרה שווה או לא גורסים את הגזרה שווה. מה אלה, לכאורה, במייקל מיפלג, תענה כמה, לא היה לי פסח לזכיר, רב לזר היה לי פסח לזכיר. אמר רב טוב יומים שדה בעלות, כולם יליף שכיר שכיר, כולם יודעים שכן צריך ללמוד שכיר שכיר. אבל פה, אחם הייתה, בהייקרא כמפלג, יש להם פה סיבות שלא לגמרי להשוות. לטענה כמה אדם המוכר עצמו נמכר לשש ויתר על שש. למה? מיית רחמנא גם אם חרו עבד דין. עבדך שש שנים, עבדך, הדיוק הזה אנחנו דורשים זה ולא מוכר עצמו, ואידך עבדך... מה זה מיד בחמדם בגלל מוכר עצמו? מה שהתורה לימדה אותנו, היא אמרה רק מיד הכוונה שאל תדרוש לגמרי שכיר שכיר, אלא את הבדין הזה לא תדרוש שכיר שכיר, שרק לגבי מוכר בית דין... מה שאין לי אפשר לגזירה שווה לא לדרוש? הגזירה שווה זה מהתחלה עד הסוף, זה הגזירה שווה, בסדר. השאלה אם קיבל מרבו או לא קיבל מרבו, לא. יש, בגזירה שווה אתה לומד באופן כללי אחר כך בעי מיעוטים, להגיד שלגבי זה לא, לגבי זה לא. זה אבל לא גזירה שווה אם זה... לגבי זה לא, התורה נתנה לי גזירה שווה ואמרה לי אחר כך מיעוטים, לא לכל דבר הגזירה שווה צריכה לפעול, זה מה שהגמרא כאן אומר. זה מביא לנו פסוקים שלא לכל דבר ודבר הגזירה שווה פועלת. יש מיעוטים, וכאן כל הזמן זה מיעוטים. האמת היא ככה שהכל זה מיעוטים, ועכשיו אנחנו, זאת אומרת, אז צריכים רק לשאול לגבי מה נשאר שכיר שכיר. נראה את זה בלי נדר עוד את הסוגיה הזאת, לשם ייתן שביום ראשון נלמד אותה יותר.